שלום, זה שוב נורית לב, הפעם מהסטודיו שלי. פעם ראשונה שאני מנסה לעשות ניסיון ראשון, ואני מקווה מאוד שלא אחרון ושיחזור על עצמו בהשתתפותכם הפעילה. אני רוצה לדבר קצת על הדברים שיש לי בסטודיו, שמעבר לזה שהוא משמש אותי כמשרד שלי לאדריכלות, יש לי באוסף של כל מיני פריטים שאספתי עם השנים, פריטים מעניינים ומיוחדים. אני רוצה כל פעם להתייחס לאספקט אחר, להיבט אחר, ליצרן אחר, והיום הייתי רוצה להתייחס לשאלה שאני נתקלת בה המון. והשאלה היא שאנשים שואלים אותי, עומדים שני פריטים, למה אחד במחיר כזה והשני במחיר אחר? אני בחרתי הפעם לקחת שני כלבים חמודים, כלב ראשון אפור לבן, כלב מאוד סימפטי, כלב די גדול מפורצלן, והכלב השני גם כלב נחמד, הוא מעט יותר גדול ממנו, אבל ההפרש לא גדול. המחיר ביניהם, ההפרש הוא מאוד גדול, ולנקודה הזו הייתי רוצה להתייחס. כי אחד הדברים מאוד החשובים שכשאתם מסתכלים על פריטים בשיטוטים, בשווקי פשפשים, בחנויות, מאוד חשוב קודם כל להתרשם מהדבר עצמו שאתם רואים. האם נעים לכם לראות אותו, האם רוצים לראות אותו בבית עוד הרבה זמן, ומעבר לזה, מה האיכות שלו. ברוב המקרים, האיכות נמדדת בעצם משתקפת ביצרן, ואחד הדוגמאות שאני תמיד מביאה כששואלים אותי, שתהיה דמות מאוד מאוד מוחשית, דוגמה מוחשית, זה נעלי אדידס שהן יקרות יותר מנעלי התעמלות רגילות. ואני תמיד אומרת לאנשים, ניתן לקנות נעלי אדידס, וניתן לקנות גם נעלי התעמלות שאפשר יהיה ללכת איתם ברבע מחיר. הכלב הזה הוא לא נעלי אדידס, והסיבה היא שאין לו חותמת. אין פה חותמת של יצרן, למרות שהוא חמוד, ומישהו יכול להגיד, זה בכלל לא משנה לי אם יש לו חותמת או אין לו חותמת, אני אוהב אותו ורוצה אותו אצלי בבית. הכלב השני שהבאתי אותו כדוגמה, הוא כלב שיש לו חותמת. אני אקרב שניתן יהיה לראות, נהפוך את זה שזה יהיה בכיוון הנכון. הכלב הזה זה במקרה פירמה מאוד מאוד איכותית, שנקראת רויאל קופנהגן. על החותמות עצמם אני אדבר בהזדמנות אחרת, אבל רואים שיש לו חותמת. אחד הדברים שחשוב מאוד לבדוק, שאם הם משישים, מרגישים שהכל חלק, וזה נקרא שהחותמת היא מתחת לגלזורה, שבהחלט מראה על איכות. כשיש חותמת מעל הגלזורה, זה חותמת פחות מוקפדת, ובדרך כלל גם פחות איכותית. וזה אחד הדברים שבהחלט משנה את המחיר. בדרך כלל זה משתקף מאוד מאוד באיכות של הפיגורה שלה מסתכלים, במקרה זה הכלב. אני לא יודעת אם בתמונות פה ניתן ממש לראות, אבל זה בהחלט כלב הרבה יותר איכותי, יותר מוקפד. זה לא אומר שהכלב השני לא מתנהג יפה, הוא בהחלט מתנהג יפה, אבל לאספנים שמחפשים בהחלט את האיכות, אז הכלב הזה נחשב הרבה יותר. זה בעצם מה שרציתי להביא כדוגמה ראשונית. אני אשמח מאוד, אם יש לכם שאלות שתפנו אותם אליי, אני אשמח מאוד להתייחס אליהם בתוכנית שלי, ואני מתכוונת בפעם הבאה להביא עוד הרבה דוגמאות נוספות. כולכם מוזמנים ליצור איתי קשר בפייסבוק, ובהחלט מוזמנים אליי לסטודיו. מסדה 36 בחיפה, להתראות.